יש מצב שאני לא משתתפת בצילומים. יש מצב שאני חיובית לקורונה. לא יודעת מה התחושות לגבי הדבר. מישהו יכול להסביר לי איפה הוא עומד? לא יודע, תגיד לי אתה, יש חדשות? עשתה שתי בדיקות, נכון? כן. חיובית. מה? אמרת חיובית לקורונה. זה ממש מבאס. אני ידעת. שמה ידעת? אני ידעת, אני מרגישה על עצמי שמשהו לא תקין, עדן. למה? את יצאת חיובית, עומר? עומר, יצאת חיובית? עדן, אני לא יודעת, עדן. די, אז למה את מלחיצה? יצאתי חיובית! לא! לא! טם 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 טם. יאללה! טוב, איזו הזיה. הזיה! פשוט הזיה. אז המצב הוא כזה. אני חזרתי מחול, במיוחד לצילומים של קולקציית החורף של רנואר. עשיתי בדיקות קורונה לפני ואחרי הטיסה, ושתיהן יצאו שליליות. אבל היום בבוקר הגעתי לסט של רנואר, והרגשתי לא טוב. היום על הסט יצאה לי בדיקה חיובית כמה או כמה פעמים בשביל לבדוק את זה. אז חזרתי הביתה, אני בבית, ואני מתחילה בידוד. אני עדיין מנסה להקל את זה ולהבין איך אנחנו הולכים בכלל לבטל את כל הדברים שתוכננו להשבוע. זה כאילו... אני הרגע הגעתי הביתה פשוט, אז זה ממש שוק בשבילי. טוב, אז יום ראשון לבידוד? יום ראשון לבידוד. בוקר אור לכולם. אין כבר בידוד, לפחות בבית שלי. בוקר יום חמישי, אני עדיין חיה, עדיין נשמת, הכל בסדר. אני תמיד אוהבת לפתוח את הבוקר שלי עם כוס מים ומיץ לימון סחוט בפנים, ובמקרה נגמר לי הלימון, אז אמרתי, למה שלא תצטרפו אליי לקטוף לימונים מהגינה? זה שק הלימונים שלי, נשים מגינה. פה אני גדלתי דרך אגב, כן? אני דור חמישי. במושב נטעים. כשהייתי ילדה זה היה בין המקומות שיותר אהבתי להיות בהם ולשחק בהם ולשחק מחבואים ולקטוף עם אבא שלי פירות. יש לי המון המון זיכרונות ילדות ממש מהגן הזה. אז כאן יש לנו ליים, שזה יותר חמוץ מלימון רגיל ויותר טעים בעיניי מלימון רגיל. שמה בסק שלי. אז הנה אנחנו מגיעים לעץ הלימונים שאבא שלי שתל ביחד איתי. הם קצת ירוקים, הם עוד לא מוכנים, אבל הם עדיין טעימים. אני אקח גם את הפוז, יאללה. מוכן. עכשיו, אפשר להתחיל את היום. וטוב לי, טוב לי, טוב. טוב לי, טוב לי. טוב. אני לא רגילה לשבת ולא לעשות כלום. זה מאוד מוזר לי. רגע, הם רואים אותי. מה? לא. אני? מחרפנת? לא, ממש לא. אני מתחרפנת. וואי, וואי. אז עשיתי לי ככה מבחן טעמים בגלל שאין לי חוש טעם ואין לי חוש ריח. אז בואו נשחק קצת. בצל. שימו לב גם איזה ביס. נדה! סחוג. טוב, אז דרך יצירתית להעביר את השיעמום בבידוד הזה, עשיתי לעצמי מדורה קטנה. ממש משעמם לי. אין טעם, אבל כיף. לונלי.
so lonely. I'm nobody but a mom. זו המרפסת שאבא שלי בנה לי במו ידיו. אני חייבת לשבת בה בבוקר עם הכוס קפה שלי, עם ספר. אני כאילו מרגישה שזה היום בחיי הכי לא קונבנציונלי שיכול להיות עבורי, כי זה לא יום בחיי. ככה לא נראים חיי. כמו דיין רגשם עם רשת עשוי אחורים. לא ניתרת, לא אמרת נואש. והלב שלי חזר לפעור מחדש. אני אוהבת את הרעש הזה. בוקר מדהים לכולם, בשבילי הוא כזה מדהים כי אני משוחררת! סיימתי את הבידוד! אני יוצאת לחופשי, להתראות. ביי. אני יוצאת לחופשי, יוצאת לחופשי! אמר, איך זה לחזור לאימונים אחרי התקופה של הקורונה? אישה כמה היא באמת חצי שאני הקורונה הזאת? אבל היא לא תנצח אותה. אבל היא לא תנצח אותה. גיא, נתחלנו. עכשיו זה בסדר. רותק, מאחורינו. שתי דקות, שתי דקות. אבל זה היה לך קשה? היה לי מאוד קשה, חודי. עברתי תלאות. אבל תקתקת את זה בשבוע. באמת שהיה לי קשה. אם אני הייתי הולכת איתך, הולכת איתך. לאן הולכת? כבר הלכת. מי אתה ומה אתה אוהב? זה אומר, אה, אתה תארמור! תנו לי לענות, תנו לי להסביר איך אני אוהב את הקטסטרופה של העיר. תנו לי ליהנות, תנו לי להזיז לפתוח את הכל כמו שמפניה בפריז. בא לי בלילות לחגוג את החיים, לברוח לפעמים, כי גם ככה פה זה בית משוגעים. עדיין אין שם בלב. ואני גם לא יודעת איך אני מגיחה, את יודעת, אני מתארת ליד ברק, אני שומעת את זה, רגע, אני... מה שקרה, את אוכלת בצור, את לא... נו, ברק, נו! שומעת? ברק, אני חסרתי לך? מאוד, נשמע. תצרה לכולנו. עומר, הכי נסיכה בעולם. זה ממש גם היום שיצאתי לחופשי, אז אני, את האמת, מאוד מאושרת ומתרגשת. גם אחר שאת פה. כן. באמת. עכשיו יהיה יום אחד אחרי זה. וואו. בוא נהיה, לא הייתה הפרסומת, חבר'ה, זה לא צחוק. עומר, לא, פרסומת, זה לא צחוק. הם היו מבטלים את זה אם אני לא הייתי בפרסומת, כי זה לא צחוק בכלל. איזה חלון, לא יודע מה לעשות עם זה.
but I ain't fulfill it, boy. And she say I can get it, boy. This a hit and I'ma make it, I'm feeling, boy. My photo range, my sweat saying my campaign on 10. I'd like to be deep better, but I'm really into her friend. חשבתי שאת מכאן אוי אנג'לכת לא לא, אין לך כנפיים את לא מלך הסתכלתי בשמיים לא שום שם שלך לא, אין לך כנפיים את לא מלך הסתכלי לי בעיניים למה הם קוראים לך אנג'ל טוב, אז אני סיימתי יום צילום. איזה כיף לי בבית. אני אחרי בערך 14 שעות צילום, אז אני נכנסת להתקלח, אני נמצשת, אבל מאוד מרוצה. היה יום מאוד מוצלח. מחר יום חדש, לעוד יום צילום. היה טוב. אוהבת אתכם. רוצה מקלחת רגע. אבל לא אכפת לי. אני במיטה. ביי. ביי. Thank you.